מה זה פסח? אני רוצה להסביר למה סדום נהפך בפסח דווקא. נהפך בפסח. מה שהיה בפסח? כן, כתוב מצות עפר, צלות. כתוב חזר פסח היה. גם אצל אברהם אבינו עוגות, דושים עשו עוגות. כן, זה אני יודע, זה ידוע. נו, אז יצחק נולד בפסח. נכון. יצחק מסמל קץ חי, וגם הוא מסמל את התחלת השיבוד. ברגע שנולד, נמנו 400 שנה. 400 שנה של שיבוד מצרים מתחילים מיצחק. למה? למה היה, מה היה לפי רש"י? למה באו אליו שלושת המלכים? המלאכים, למה? היה שלישי למילתו. מה התפקיד של מילה? לתקן את חטא אדם הראשון. אדם הראשון היה בלי עורלה. בגלל החטאים שלו, כי בא עורלה לעולם. ככה כתוב בחז"ל. הזוהר הקדוש אומר שהעורלה באה אחרי חטא אדם הראשון. אז מה זה אדם הראשון? אז אברהם אבינו, ברגע שאברהם אבינו מתקן את חטא אדם הראשון, אין מקום לסדום יותר בעולם. סדום זה החטאים של אדם הראשון. נכון? ברור עכשיו את הקשר? יפה. יצחק, אז זה לא מספיק. למה סדום חטאה? בגלל שהיה נחל שיטים שהיה משקיע אותה. כך כתוב במדרש, יש נחל שגורם לחטא. הנחל הזה משפיע לחטא. שיטים. מה עושים במשכן? במשכן? עשה שיטים. למה? כי המשכן צריך לתקן. מי אומר? ותראה גם מה שקרה, איפה משכן נחרב? משכן של איפה נחרב? כתוב אצל חופני פנחס אשר ישכיבו את הנשים. היה חוסר צניעות שם, נחרב המשכן. השיטים, ועוד יותר חריף, מה יהיה לעתיד לבוא? ונחל יצא מבית השם וישקע את נחל השיטים, כתוב ביואל. בזכריה כתוב גם כן, מים חיים יצאו מירושלים. ביחזקאל כתוב מפורש שסדום, מה זה ים המלח? ים המוות. למה זה ים המוות? זה סמל של החטא. אפילו ברסוס הקסדי אומר שהקדוש ברוך הוא השאיר את סדום, ים המלח כיסה את סדום כדי שנראה לעולם מה החטא עושה, הורג את העולם. הים, קוראים לזה ים המוות, שם לא צומח ואין חי ואין צומח. מה כתוב של עתיד לבוא? שיצא בית השם וישקע את נחל השיטים. זה יואל. וביחזקאל כתוב שים המלח מבית השם יצא מים, מפקים מפתן בית השם, יגיע לסדום, לנחל סדום, ויש שם דגים וצריכים. וים המלח? כן, ים המלח כתוב מפורש ביחזקאל. תראה כמה זה נפלא ומסודר. עכשיו תראה עוד יותר עמוק. איפה היה פנחס? פעמיים עשה. פעם אחת הוא נלחם נגד זמרי בן סלו, הרג אותו. איפה זה היה? בשיטים. בשיטים? כן, שם היה חטא. תיקח את פרשת בלק. בשיטים זה בים המלח? לא, על יד ים המלח. שם, שישראל, לא יודע, חז"ל אומרים כתוב, כשהגיעו לשיטים, נכשלו בבנות מואב. שיטים. שם הוא נלחם. לאן שלחו אותו? נרגל. רש"י אומר שהמרגלים של יהושע, מי הם היו? פנחס וכלב. פנחס זה אליהו. כך אומר רש"י שם, שלחו אותו לרגל. מאיפה שלחו אותו? כתוב בפסוק, וישלח אותם משיטים. לאן הלכו? אל רחב. זה לא יפה, נכון רחב? מה עשו אצל רחב? עשו אותה לצדיקה גדולה שהתחתנה, עד כדי כך שהתחתנה עם יהושע ויצא ממנה ירמיהו. יחנה זה הבן שלהם? מצאצא, מאחרי הדורות. שמונה נביאים יצאו ממנה. מאיפה הלך? משיטים אל הזונה. שם הוא תיקן אותה. היא השפיעה לעשות תשובה גדולה. עכשיו ככה. מה אנחנו עושים כל שנה? ביום כיפור, כשבית המקדש היה קיים, שולחים שעיר לאן? עזאזל. מה זה עזאזל? מבר יהודה? לא. עוזה ועזאזל, המלכים שפיתו את דור המבול. צריך לתקן את דור המבול. לכן, מי בישר לנו את אחרית הימים? איזה רב גדול בישר מה יהיה? בספר כל התורה אתה מכיר? כל התורה? כן. גם מבינה? איך קוראים לו? אליהו. אליהו. יש לו ניצוץ באליהו הנביא.
שכתוב על אליהו הנביא שהוא יבוא לבשר לנו, נכון? אז זה מעניין שהגאון מווילנה קוראים לו אליהו, הוא הכי מבשר את התקופה שלנו, נכון? נכון. עכשיו זה מסתדר לך למה פסח, פסח זה מה של הגאולה, אז לכן זדום נחרב אז, יצחק נולד אז, ובתו של חטא היה גם כן מפנה בפסח, כבשו את יפו ואת חיפה. זה שינה את כל המצב, כי אמריקה כבר חזרה בה מהסכמתה למדינת ישראל, כי אמרו לטרומן, השתגעת, תמכת בדבר שלא קיים, הפסדת את כל הערבים. אז הם רצו לחזור בהם, וראו פתאום שאנחנו כן קיימים את זה. טבריה, צפת, לצפת קצת יותר מאוחר. טבריה ביהודה א' ניסן, בליל הסדר כבשו את יפו, ואחר כך את חיפה, ואחר כך את צפת. את הערים המעורבות כבשו בניסן, וגם פרצו את המצור לירושלים. אני זוכר, ראיתי את זה בעיניים שלי, את השיירה, אבל לצערי זה היה בשבת, שבת הגדול, הביאו לנו אוכל בירושלים, בירושלים כבר לא היה אוכל. אז באו 300 מסעיות, הצליחו לפרוץ את המצור, זה היה שבת הגדול, לפני פסח, הביאו לנו את הקמח בירושלים. אז... בתשנ"ח זה היה. שבת, אני זוכר, הייתי שם, כשגרתי ליד שנלר, הביאו את זה למחנה שנלר, את השיירות. אז גרתי שם, והלכתי לראות את זה בעיניים שלי, את השיירה הזאת. הייתי ילד, הלכתי לראות את זה. אז עכשיו זה מסתדר לכם למה סדום חייב לחיות בפסח דווקא. כי התיקון העולמי, ועכשיו תבינו עוד יותר מזה, כמה זה חמור, מצעדי התועבה. מצעדי התועבה זה סדום. גם סדום חרבה, איפה חרבה, שים להם מה שקרה, זה לא סתם קרה. אברהם אבינו עושה ברית מילה, וסדום, השיא שלה מה היה? באותו פסח, מה היה? רצו לקחת את האורחים של... כל העיר באה לעשות עבירה עם האורחים של לוט, לכן היא חרבה. אצל אברהם אבינו התחיל התיקון, עושה ברית מילה, והסדום לא יכולה להתקיים יותר. התמונה ברורה לך עכשיו איך התמונה מסודרת. זה מאוד מעניין. זאת אומרת, בית המקדש זה הקדושה. עכשיו יותר מובן לי גם כן התמונה, תמיד אני שמתי לב, אני קצת הסברתי אחרת את הדברים, אבל עכשיו זה מקבל עוד משמעות. למה יש שני קורבנות? השעיר משתלח לזזל ושעיר הפנימי. אותו דבר, שני מצעירים. הרב הירש מסביר למה צריך את זה, בגלל לומר לנו שהבחירה חופשית בידי אדם, או שהוא בוחר להיות קודש הקודשים, או חלילה להפך. כמו שהרמב״ם אומר, רשות ביד כל אדם להיות צדיק כמשה רבינו, או רשע כרבם בנבט. אני מסביר תמיד עוד הסבר, שאם אתה חושב שאתה נכנס לקודש הקודשים ואתה מוגן, כל מה שיש סדום בעולם, אתה לא מוגן. כשיש עזאזל בעולם, אתה לא מוגן, כי זה ישפיע עליך. אני אמרתי, מה שלא נלחמו נגד המצעדי התועבה, יש כאלה בעיות עם האינטרנט, האינטרנט חדר פנימה. עכשיו יש לנו בעיות גדולות עם האינטרנט, התועבות חוזרות בפנים הבית. אם לא נלחמנו בחוץ, זה חוזר פנימה, זה מה שאני הייתי אומר. עכשיו אני אומר עוד יותר מזה. בית המקדש מסמל, הקדושה הפנימית מסמלת את התיקון של החטא. זה הדבר, לכן שולחים אותו לזזל. כי כמה שנקדש יותר בפנים, נשפיע גם בחוץ. לכן שולחים לעזאזל את השעיר המשנה. עוזה ועזאל, אומר רש"י חטאי עריות שעוזה ועזאל היו מלאכים שפיתו את דור המבול. ולכן כל ההיסטוריה, עכשיו תבינו למה יש מצעדי תועבה. פעם ראשונה. יש משהו שראיתי בשלום עכשיו, אופנהיימר, שהוא היה המנהיג שלהם, הוא התפטר, ומי החליף אותו, זה אחד, לא יודע שמו, שהוא גם כאלה, והוא מתגאה בזה. זה קרה בראשונה להיסטוריה שמתגאים בזה. למה? אז זה כתוב בתנ״ך, אתה יודע שכתוב בתנ״ך. ואסירותי מקרבך עליזי גאוותך. ביום ההוא אסיר מקרבך עליזי גאוותך. זה ברור? הבנת מה כתוב פה? או שאתה רוצה להסביר לך? באנגלית איך קוראים? מה זה באנגלית? לא באנגלית. אתה יודע אנגלית? כן, כן. מה זה גיי? גיי.
גזה. עליזים. כן. עליזים. מה כתוב בפסוק? ועשירות ממך עליזי גאוותך. ברור? כן. ברור שזה חודש יקר. היה משהו בקונטרט במדון הצרפתי, כשהיה הצעדה לגאווה כאן בארץ, בירושלים, וזה חבר כנסת ערידי פנה לחבר כנסת ערבי, אתם נגד, גם לקדושת ירושלים, תעשו מה, נעשה נשו ביחד, כי זה על ידי ישיב, ומשהו אמר לו לישון, והערבי אמר לו, אני לא עושה שום דבר, כי כתוב בתורה שלכם, שמי שעושה את זה, הארץ מכיר אותו, ואני רוצה לראות את זה. נכון. ככה הוא אמר ממש. כן. נכון. לכן עכשיו זה בדיוק. זאת אומרת ככה, אם אנחנו רוצים לתקן את זה, צריכים לשאוף לבניין בית המקדש. כי כתוב, בלי בית המקדש, כתוב, זה אני שם לב, שכל התיקונים באים אם יש בית המקדש. אבל למה זה התפשט כך כאן? בגלל שצריך לתקן את זה. כאן, זה לא יומן. בגלל שצריך לתקן את זה. בלי זה אין משיח, זה מכיר את המשיח. לכן אליהו, מה עשה אליהו? הרג אותו. איזה במסדוי, כדאי אותו, ומשיב. עכשיו אתה מבין את ההיסטוריה? לכן, פעם ראשונה שמשוגעים, מטורפים, זה הרי רוס את העולם. פוטין, יש לו יותר שכן מהמשוגעים האלה. הוא לא נותן להם לדרוך ברוסיה. למה? זה הורס, אפילו היטלר, אתה יודע שאפילו היטלר שלח אותם באושוויץ. הוא ידע שזה הורס את גרמניה. והם לא מבינים את זה. היטלר ופוטין מבינים את זה, ואובמה משוגע לגמרי על זה. אתה יודע, זה לא בחינם קוראים לו אובמה. אתה יודע למה קוראים לו אובמה. אתה יודע אנגלית? כן. איך מתרגמים את המילה תועבה? אובמניישן. נו, אתה לא מבין שזה השם שלו. ואתה לא רואה איך שהכל מסודר מהפה הזה של הקדוש ברוך הוא? לכן כל המצעדי התועבה האלה, תמיד הפסדנו. את גוש קטיף הפסדנו במצעד התועבה. אתה נקרא משהו לא טוב. צוק איתן בגלל זה, הכל הולך לזה, מסביב לזה. לא, זו המלחמה האחרונה. לכן כתוב, היה ניצם בית השם וישקע את נחל השיטים. עכשיו הכל התנ"ך מקבל משמעות חדשה. ברור לך התנ"ך עכשיו. לכן זה פסח היה. סדום הלך בפסח, זה הזמן של גאולה, אין מקום לסדום.